בשנת 2001, כחלק מההכנות לחתונה, אתם רואים פה, זה, הייתי גלה קצת יותר שיער על הראש, היינו בפגישה אצל הצלם, אצל גיסו של הצלם יותר נכון בתל אביב, וחלק מהשיחות שדיברנו איתו, הוא התחיל לספר לנו שהוא חלק מהדברים שהוא עושה, המטרה שלו בעצם זה להגיע לחופש כלכלי בגיל 40. הוא היה בן 30 אז, עוד 10 שנים. מה הוא עושה? הוא קונה דירות של חדר בתל אביב, לוקח 90% משכנתה, אפרופו כן, הלוואות, משלם 10% דאון פיימנט, ככה כל שנה הוא חוסך עוד כסף, היה לו כבר 5, הוא תכנן להגיע לעוד 10, וככה תוך 10 שנים להגיע לחופש כלכלי. כששמעתי את זה, נדלקתי. אמרתי, זה דבר שונה, וזה מה שאני רוצה לעשות בהמשך בעצמי. אבל השנים עברו, סיימתי ללמוד הנדסת אלקטרוניקה, וכמובן קריירה, ומשפחה, וילדים, והתחתנתי, עשיתי תואר שני גם כן, התחתנתי כבר ראינו בעצם, עשיתי תואר שני, הגיעו ילדים, ואחרי כמה שנים אספנו מספיק כסף, לקחנו משכנתה וקנינו בית בראשון לציון. זה הבתים שהוא נגר, אתם יכולים לראות אחד? התקדמתי בחברות הייטק, עבדתי בסדר גודל של מעל 18 שנה בחברות הייטק, ועד שהגענו למצב שיש לי מספיק כסף ואני יכול לקנות לעצמי נכס בראשון. הנה פה הבית, קומה שנייה למעלה, שלישית יותר נכון, ושיפצנו אותו, הזכרנו אותו והכל עבד אוהב. במהלך הזמן המשכנו במהלך החיים, התקדמתי עוד קצת, עשיתי רצת, אבל בסדר. עשיתי, הגעתי להיות סמנכ"ל שירות בחברת הייטק, ובשלב מסוים החלטתי שזהו, מספיק, הגיע הזמן, ונזכרתי באותו גיס של הצלם, ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. לפני בערך 4 שנים קיבלתי את ההחלטה הזאת, והחלטתי שמה שאני רוצה לעשות זה למשפחה שלי את הטוב ביותר, לעזוב את התחום הזה של עובדים בומר בוקר ללילה ולא רואים את הילדים, ללכת לעשות את מה שאני באמת רוצה, עם זמן יותר לעצמי וזמן יותר למשפחה. אז אני אפי דמיאלי, כמו שאיתו אמר, נשוי לאתל, אבא לאורי ביובל, מרחובות, ומה שאני עושה היום זה מלווה משקיעים בהשקעות נדל"ן. אני עובד בג'קסונוויל, פלורידה, ובאילינוי, סביבת שיקגו. בעיקר עסקאות של buy and hold, פליפ, מלווה, עושה בשביל עצמי, עושה בשביל אחרים, בעצם מלווה אותם בתהליך מא' עד ת', אם זה גיוס העברת הכספים, אם זה מציאת הנכס כמובן, סגירת החוזה, אם זה נכס שהוא ל-buy and hold, אז כמובן מול חברת הניהול, תהליך השיפוץ, כל השלבים מההתחלה ועד הסוף, דרך ניהול חברת הניהול גם בהמשך, לא כל הדרך, יש לי משקיעים שלא יודעים עברית, לא יודעים עברית בכלל, ולא מתקשרים אף אחד, אני עושה בשבילם כל העבודה. זה כמה עסקאות, ככה דוגמאות לנכסים שעשיתי, עד עכשיו עשיתי סדר גודל של 30 עסקאות, חלקם בעינול, חלקם פליפ, חלקם לעצמי וחלקם למשקיעים. החברה שלי נקראת דניאלי אינבסטמנטס, ובעצם אנחנו נדבר עכשיו על כמה דברים, נקודות, על אסטרטגיות יציאה בהתאם למצב השוק. אחד הפרמטרים... למה שמספק לך את הרשימה הזאת של האנשים? כי הוא רוצה לשמור על אותו לקוח שימשיך וישפר את ה... כן. הוא גם כן מוכן לך כל שנתיים. בתקווה ש... כי אחרי שנתיים האיש הזה יכול להיות מישהו אחר. נכון, אבל בדרך כלל כשמתחיל לעבוד מורגג' ברוקר עם מישהו, הוא ממשיך לעבוד איתו על הקרדיט. הוא ממשיך לעבוד איתו על הקרדיט כדי לשפר אותו. לא, בנקודה הזאת הוא לא מרוויח. אבל גם ככה הוא לא מרוויח, כי אין לו... הבן אדם לא יכול לקבל משכנתה. אוקיי, אז הוא בונה כביכול לקוח להמשך. אוקיי.
אז זו האפשרות הזאת, אפשרות פנטסטית, ו... אונר פייננסינג לגבי השאלה שלכם, זה גם קוראים לזה טיים סלר פייננסינג. מה ההבדל בעצם? זה מאוד דומה ל-lease option, אבל שונה. פה גם אנחנו מקבלים מקדמה של בין 10 ל-20 אחוז, ובעצם אנחנו הופכים להיות הבנק. פורסים לו את זה ל-20 שנה, 30 שנה, ואנחנו, הוא משלם לנו כל חודש. כשאנחנו מוכרים את הנכס, אנחנו משלמים מס במכה אחת על כל הרווח. אם זה רווח של 30 אחוז, אז אנחנו משלמים מס מאוד מאוד גבוה של 30 אחוז. כשאנחנו פורסים את זה לשנים קדימה, אז כמובן ההכנסה השנתית שלנו היא הרבה יותר נמוכה, לכן המס שאנחנו נשלם הוא יהיה מופחת. חסרונות יש כמו בכל דבר. מה, מה? אז זה נחשב רווח מ... איך זה נקרא? זה לא רווח און, זה רווח של מהלוואה. איך זה נקרא, עידו? ריבית. זה מריבית, רווח של ריבית. אבל ריבית ממטבע חוץ. לא, בארץ אני מדבר? לא, מה השאלה? כשאני נותן הלוואה למישהו על הנכס. ההכנסות שאני מקבל, מה איך זה נחשב? רק הריבית. הריבית. כן, אבל איך, בחד מס. איך מלכת מס? אם הוא... אם הוא באופן כמו 20% שחוז, הוא עובר לך את זה בדולרים והוא לא אזרח? לא, לא, מקומי, מקומי. מקומי? הוא שמה בארצות הברית? הוא. הוא מקומי ישראלי? לא, לא, אמריקאי. איך? זה רגיל, לפנסות רגילה, תוספו על זה. נעבור הלאה. ובמקרה של פינוי זה יכול לקחת זמן, תהליך ארוך, אני צריך לממש את הנוט שלי, לעשות לו פורקלוז'ר בעצם על הבית, וזה יכול לקחת המון המון.